Chers amis, j'ai une nouvelle sensationnelle, extraordinaire. Ah, je suis heureux de pouvoir vous la raconter. Ça date d'hier. J'ai un ami qui habite Lakewood. Lakewood, c'est la plus grande ville de Torah au monde, hors d'Israël. C'est environ à une heure, si on ne compte pas à une heure de route de New York, au sud. Il y a environ 100 000 élèves de Torah, dans la capitale de Torah de l'étranger. Il y a un grand tzaddik, il s'appelle le Rav Blumberg. Là-bas, à Lakewood, ils disent qu'il fait partie un des 36 tzaddikim caché, tellement... C'est un vieux monsieur, on dit qu'il a Ruach HaKodesh, il s'occupe du kollel le jour et la nuit. Bon, très grand Talmid Chacham, mais très très ashkénaze, litaï comme on dit, très carré, très... Jamais par du machta, jamais. Et mon ami a entendu, on l'a appelé pour lui dire cela, et lui il parle beaucoup de Mashiach, mon ami, comme moi, et on a dit que le Rav a dit que le Mashiach, le Mashiach sait qu'il est Mashiach, qu'il est déjà dévoilé à deux personnes. Elle m'appelle hier, il m'a dit, hier soir j'ai appelé 10 fois, j'ai pas réussi à la voir, maintenant c'est 8h30, il va prendre son petit déjeuner, j'appelle, je vous rappelle. Il appelle, il a eu, il me rappelle. Il m'a dit effectivement, Mashiach sait qu'il est Mashiach. Il s'est dévoilé déjà au moins à 2 personnes, peut-être à plus. Alors mon copain qui est tunisien, et bon, alors il vient Pessah ou avant? Elle dit, écoute, ça c'est Dieu qui décide, moi je pense avant Pessah déjà Israël. Oh là là, oui, écoutez bien, écoutez, cette semaine... J'ai rencontré quelqu'un, il faut que je vous dise, un grand sadique. Il m'a dit, Rav Yitzhak, le Mashiach, il est là. Le Mashiach, Dieu lui a dit que c'est lui le Mashiach. Ouais. Chaque génération, il y a le Mashiach. Il ne sait jamais que c'est lui. Là, c'est Dieu qui lui a dit, maintenant, c'est toi le Mashiach. Ouais. Mais je suis pas prêt, là. Pourquoi tu es pas prêt? Mais il faut que tu sois prêt. Ok, d'accord, j'ai compris. J'ai compris. Ma femme, allô, réunis tous tes amis, là. La famille, les enfants, réunis, venez. Demain, il faut qu'on se voit tous à 9h du soir. Et là, je rentre à 9h. J'ai écouté bien, j'ai un secret à vous dire. Dieu, il a mis la vitesse supérieure. Ça y est, le Mashiach, il est là! Il n'est pas arrivé. Il est arrivé. Il doit se dévoiler. Dieu lui a dit que c'est lui. D'accord? Peut-être qu'il va se dévoiler ce soir. Peut-être dans un mois, dans un an. Peut-être dans 5 ans. Je ne sais pas. Je ne veux pas jouer au faux prophète. Mais là, on a avancé d'un grand pas. L'histoire redémarre. En grandiose. Bon, ça va, ne pleurez pas, ça va, restez tranquille, vous inquiétez pas. On va vous dire. Non, mais qu'est-ce qu'on doit faire là, nous? Mais ça fait 2000 ans qu'on prie pour le Mashiach. Ça fait 2000 ans qu'on demande le Mashiach. Alors, il faut que chacun se prépare. Hachem, fais-moi un miracle. Et puis, d'un coup, le téléphone, il sonne. Alors, oui, à madame? Oui, qu'est-ce qui se passe? Alors, ah, vous en supplie, hein. Surtout, n'arrêtez pas les vidéos, hein. Ouais, mais vous avez entendu comment? Regardez, il vient de m'arriver un miracle. Ouais, j'ai demandé un miracle maintenant. Il me coûtait Rav, je suis une très bonne conductrice depuis des années. Regardez, j'allais avoir un accident. J'arrive plus à passer devant 2 voitures, ils m'ont coincé comme ça. Et puis, d'un seul coup, j'ai entendu votre voix. Tu cours, hein, dans la voiture. Je sais pas ce qui s'est passé, on dirait que la voiture s'est rétrécie. Et je suis passé. La parole de Torah, elle m'a sauvé la vie. Un miracle grave. Continuez. Oui, bien sûr. Et vous, prenez mitzvah, hein, ce soir on en parle. Bien sûr. Ouais, ça marche. Allez, viens. Toutes, au garde à vous, on est à l'armée, on prépare notre habit spirituel pour la venue du Mashiach. De toute façon, on doit tous s'arranger. Qu'ils viennent demain, après-demain. Ça fait 2000 ans qu'on prie pour lui. 2000 ans qu'on dit qu'on veut le Mashiach. Maintenant qu'il peut venir, maintenant qu'il est au courant, on va rater ça. Allez, on y va. Au revoir. Yeah.
מכל ענייני העולם, ויחפש אחרי השם ברוך הוא, ולא אחרי בשר ודם, הוא ימצא את השם יתברך. אבל צריך לבקש את השם באמת, בקשה אחר בקשה, ולהיות אמת, ולאהוב את עם ישראל, ולברוח ממחלוקות. ושאנחנו נבקש על בית השם, ונבקש על העניין הזה, יהיה לכל אחד ישועה, כל אחד מה שהוא צריך. פשוט יתחלפו מאורי האש, מהחיים שלו, ומאורי אור. ואז החיים שלו יאירו. יהי רצון שהשם ברוך הוא יאיר את חייכם באור יקרות. והשם ברוך הוא יזכה את כולנו, שנזכה לראות בגילוי מלכותו, ובביאת הגאולה. אמן, אמן. סבל לעתיד לדוס שזר הקודש שראינו משחת תודה שעושה מבשורנו ברוך אתו אדוינו קוירי סברים אמן אשמח רבי חומי מרו וסבל ילדתך ונאמר ובואו אנחנו ואיך מזוס עשר בדרומייך אמן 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 דניאל? משה? אמן. משה צמח? אמן. אמן. תראו את הלדון, חברים. תתק. משה.
הרב נויה הלוויה בת מרב. דניאל! C'est pas parce que les gens ils sont arrangés, c'est les mêmes qu'avant, les gens n'ont pas changé. Mais un souffle messianique, et ce souffle messianique, il est fait pour maintenant habiliter tous les gens ici, en Israël, à vivre ici de droit. Pas maintenant, et on regarde pas, non, de droit, parce que du moment où on est Echad, il n'y a personne qui peut rien nous faire. Vous voyez, même la tour de Babel, Hachem, il était obligé de les embrouiller, sinon ils voulaient attaquer Hachem carrément. Hachem, il pouvait rien faire contre eux. Rien. Pourquoi? Parce qu'ils étaient ensemble. Il a été obligé de faire qu'ils avaient oublié leur langage, ils ont eu des langues, ils parlaient différents. C'est fini. Dès qu'ils se sont commencé à se disputer, ça y est, c'était possible. Mais s'ils sont Echad, fini. Donc d'un côté, c'est vrai qu'on a pris une claque de une douleur, des atrocités terribles, mais d'un autre côté, il y a un souffle messianique qui est descendu de Hardout, que ça donne l'accès à Eretz Israël, le droit d'être ici. Cette Hardout-là, elle donne le droit d'être ici. Ça y est, avec ça, on a acquis le droit d'être ici. Et maintenant, vous allez voir, toute la machine, elle va se mettre en marche pour arranger la situation de manière à ce que on nous laisse tranquille. On nous laisse tranquille. Et si c'est le moment, Mashiach va venir. Si ce n'est pas le moment, ce sera pré-messianique. Mais en tout cas, on va vivre dans une autre forme de vie complètement, pas comme on vivait avant. Et ça, c'est quelque chose d'extraordinaire. C'est quelque chose de merveilleux. Vous voyez qu'en même temps, il y a une déflagration très très forte. Cette déflagration-là, elle est faite en fait pour permettre au Ruach Elokim Rachefet al Pnei Hamayim, le souffle divin, il peut descendre, le souffle messianique, il peut descendre dans le monde. Il peut descendre dans l'Eretz Israël. Ça y est, les gens, ils sentent cet amour, cette amitié, ce peuple uni et tout, que ça, il n'y a jamais eu. Il y a eu des guerres en Israël, mais jamais eu ça. Il n'y a jamais eu ça. Même la Shoah, ça n'a pas amené ça. Il n'y a rien qui a amené ça. Il ne faut pas croire que c'est une conséquence de la situation qui a été vécue. La situation qui a été vécue, c'est juste une explosion de repères pour permettre au souffle divin de descendre, au souffle messianique de descendre. Mais ce qu'on est en train de vivre, ce côté-là uni des gens, c'est que les gens ils sont tous souriants, ils sont mamache agréables et tout. Ça, c'est messianique. C'est ce qu'il y avait au début, quand les gens ils sont venus, tu vois les photos des premiers gens qui étaient en Israël, tous tu les vois souriants et tout, ils sont contents les gens. Ils sont tous contents, ils étaient contents de venir, etc. Après, il y a eu ce qu'il y a eu. Maintenant, on passe à autre chose complètement. Donc, il faut pas s'inquiéter, il faut savoir que tout ça, c'est rien que les tovatenu. C'est rien que pour notre bien. C'est vrai que c'est pour notre bien et que ce souffle messianique qui vient et qui amène une union comme ça, c'est quelque chose d'extraordinaire qui répare tout, en fait, qui répare tout. Parce que du moment où il y a Echad, alors Hachem Echad ou Shmo Echad, ça y est, on est arrivé au maximum. Un Am Echad, que le peuple d'Hachem, il est Echad, tout le monde ensemble, ça déclenche toutes les bénédictions, toutes les réparations, tout, ça déclenche tout. Parce qu'il n'y a pas plus grand que ça, de pouvoir être Echad avec nos différences. Avec nos différences. On ne parle pas maintenant d'être tous des photocopies. On parle maintenant, avec ma différence, ça y est, j'ai compris que l'autre aussi doit être là. Et je l'aime et je veux qu'il soit là lui aussi. Et l'autre, et l'autre, et l'autre, et l'autre. Cet ardoute-là, c'est quelque chose de merveilleux, c'est quelque chose d'extraordinaire. Voilà, donc ça va se passer à partir de là. 3 minutes 12, vous allez regarder, il y a quelque chose qui va sortir d'ici. D'accord, vous allez voir, ça prend une couleur genre vert, ainsi de suite. Alors, je ne pense pas que ce soit un montage. Franchement, je ne vois pas l'utilité de faire un montage comme ça. Je pense que là, ça a été filmé comme ça. Wallahu alam.
considéré comme quelqu'un qui s'élève vers les cieux. Regardez. Regardez. Les bras ouverts. Regardez, on va remettre. הרב, יש קשר בין מה שאנחנו רואים עכשיו לתחזית אחרית הימים, אם אפשר לקרוא לזה ככה? יש קשר בין אחרית הימים למצב? רזילי, רזילי, בסנהדרין, בדף צדיק דלת, עמוד בית הגמרא אומרת על חזקיהו וסנחריב, זה הסוד של הקדוש ברוך הוא. רזילי, רזילי, סוד עניין הגאולה ואחרית הימים, מתי שיגיע, יגיע, אבל אנחנו לא צריכים לחשוב מתי אחרית הימים. אנחנו צריכים לעבוד את השם עכשיו ולעשות לו נחת ולהיות יותר דבקים ולזכור את התורה, להסתכל על התורה, על מה התורה מלמדת אותנו, את המשמעות שהתורה מלמדת אותנו, את הדרך שהתורה מלמדת אותנו, לאהוב ולעזור ולתמוך אחד את השני, וכמובן לא לסנוא ולא לחלוק, וזה אחרית הימים, ומתי שהשם ברוך הוא יחליט לגאולנו, הוא יגאל אותנו בנחת, אין גאלתי אתכם אחרית כראשית, אבל זה לא אומר שאם עכשיו זה לא מגיע, אז זה לא יגיע. לפני שהגעתי לרב, הייתי סובל עם בעיות מעיים, בעיות שהיו גורמים לי הרבה סבל, הרבה סבל, באמת, לפעמים סבל שלא יתואר. לפעמים זה היה כל כך סבל שהייתי יכול להיות במיטה במשך ימים שלמים. אמרתי לרב, הרב, אני מדבר עם הרב, כואב לי עכשיו, כמעט בחיתי, אמרתי הרב, כואב לי עכשיו, בתור אני מדבר עם הרב, אמרתי לרב, זה כמו סכינים. אני מדבר עם הרב עם כאבים, ממש כואב לי הרב, זה ממש ממש כואב. שאני אברך אותי על עכשיו, לא לעתיד. אני רוצה עכשיו, עכשיו ברכה ש... הרב תכנס את הידיים שלי, אברך אותי, אני שיודע, הרב ככה, של העיניים, מסתכל עליך ככה, כל העצמה עם העיניים. מסתכל עליי, אמר לי, אסור שיהיה כואב לבר ישראל. בר ישראל לא צריך שיהיה לו כאבים חס ושלום. הוא אמר לי, בזכות התורה הקדושה, אני מברך אותך, שעצר את העיניים ובירך, בכל הדבקות. שעכשיו, עכשיו, אמרתי, הרב, אני מבקש עכשיו, הוא אומר לי, עכשיו, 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 לא יש שום כאבים, לא יש, לא ניתוח, לא צריך שום דבר, לא רופאים, שום דבר, הכל יעבור כלא היה. עד היום, אנחנו שנה וחצי אחר כך, לא הלכתי אפילו להגיד לרופא משהו. ולא ניתוח, לא כדורים, לא כלום, עבר כלא היה באותו רגע שהיה. השם יודע שאני חס שלום, זה נשמע כזה סיפורים בעל שם טוב, אבל כן, זה הסיפורים, סיפורי בעל שם טוב. כבר היה יום שלישי שאנחנו בבית חולים ואין תשובות לרופאים. המצב של הבן שלי כל הזמן הולך ועוד קצת מדרדר ועוד קצת מדרדר. והעיניים שלו כבר היו צהובות אדומות. הכבד, האזור הכבד היה כבר נפוח ממש. הוא היה, הוא כבר ממש נכנס לגבול הזה של סכנת חיים. ואז הוא אמר לי, מחר הוא יהיה בבית. מחר ישחררו אותו הביתה. היום כל דבר הכי קטן שאני עושה, באמת, כל צעד שאני צריך לעשות ויש לו משמעות בחיים שלי, אני פשוט הולך אליו ואני רואה את העצות שלו מתקיימות ומתגשמות אחד לאחד. אחד לאחד, וזה פשוט לא להאמין. פתאום, מכה אחד ירדתי. מ-105 ירדתי ל-60 קילו, לא יכולתי לדרוך על הרגליים, הלכתי על כיסא גלגלים, נתתי לחצתי יד, אמר שתהיו בריאים והכל יהיה בסדר, וזה, באמת, הכל יהיה בסדר. אז התחלתי ללכת על הרגליים. והיום אמרתי, אני אבוא רק להגיד לו תודה רבה. אז זה שהציל את החיים שלי. וזה הכל בזכותו, הרב ענוקה. ב-31 לחודש ביקרתי את הרב. איזשהו סיפור מאוד עצוב שאחותי חלתה במחלה. מספר ימים היא עשתה בדיקה חוזרת כדי לראות מה המצב של הגידול בריאה, ואתמול התבשרנו שפשוט אין גידול. הגידול נעלם כלא היה. כולם היינו מאוד מאוד מרוגשים, שמחים, מאושרים ברמות כאלה שהייתי חייב להגיע היום, היום 21 לחודש לרב לבשר לו את הבשורה הזאת. מסתכל בדירות החנותיו, מסתכל עליי ואמר לי, היום! לכם פשוט, היום! הוא עשה בדיקות חוזרות והכל נעלם. הוא לא יכול לזוז, הוא היה הולך עקום, הוא היה הולך עם גב כפוף. הוא לא יכול, אני זוכר, הוא היה צועק, הוא היה הולך וצועק, כל פסיעה לא יכול ללכת לרגליים. נעלם הכל, ברוך השם, בנס, אין לזה שום הסבר. אני אומר לו, זה נס, נס שלא קיים בעולם. נס של, זה מופת מעל הטבע, דבר של שידוד מערכות הטבע, שבדיוק מה שהרב אמר. זה סיפור שהוא יוצא דופן, הוא סיפור בלתי נתפס. היה לו
אין לי מילה אחרת, אני מכיר את זה, נס. בקיצור, הרב אמר לי, תשמע, אתם תחזרו לבית חולים, אתה יותר לא צריך לא את המורפיום, ולא את האוכל דרך הווריד. הגענו לבית חולים אחרי הטיפול, עובר יום, יומיים, שלוש, ארבע ימים, והילד לא מחובר. הרופא צחק עלינו בהתחלה, אמר לנו, אל תדאגו, אני אחבר אתכם מוצאי שבת. מאז, ברוך השם, עשינו עוד שתי סבבים של טיפולים. פעם אחת אולי צריך את המורפיום, לא חיברו אותו למורפיום. והטיפיין, ברוך השם, הוא אכל בכוחות עצמו, ניסים מעל הטבע. הנה אנחנו עכשיו, אחרי שבעה חודשים, תראה את הצדיק הזה, השיער שלו מלא, חיוך שלו על הפנים, ניסים גדולים, השם עשה איתנו. אמרתי לו, בוד הרב, תבוא לחמי, חמי עומד למות כמה ימים ספורים יש לו. תברך אותו, אולי אתה יודע, אולי תהיה איזו ישועה. בא וירך אותו באופן אישי, הוא היה לחוץ, הוא כמעט לא הגיע. עלה, וירך אותו, תודה לבורא עולם. מיליון פעמים, מיליון פעמים. אוכל, שותה והולך על הרגליים. אתה יודע, כשאתה באת אליו, היה לו שלוש ימים, אולי ארבע ימים לחיות. זהו, אמרו לו, לך תמות בבית. מאז שבאת אליו, הנה הוא, בבקשה. נמצא כאן עכשיו בחסדי השם, מי שיכול להיות המקשר בין ברי עולם ובין כל ישראל. אמן. אני מדבר בדברים שאני יודע. אני לא מספר סיפורים, אני לא אוהב סיפורים סתם. אני אחראי על מילים שאני מדבר, וחסדי השם יתברך. הכל אמת. על מה התאספו גדולי ישראל? על מה התאספו ראשי בתי דין? על מה התאספתם אתם אלפי שלומי אמוני ישראל? מה מיוחד במעמד הגדול והקדוש הזה? רבותינו, זוכים פה דבר נדיר שלא קורה בכמה דורות, ככה סיום של כל התורה בהבנה מלאה. כולי רעדה ופחד בכלל שיש לי רשות הדיבור מול גאון ישראל שממש שמעותר בענבה עצומה. עצם זה שהסתובב בעולם כל כך הרבה זמן בלי שאף אחד לא ידע, לא ראינו כזה דבר. לא ראיתי מעודי שאתם אומרים שיעור ממאה מצטפים אלפים מרבבות. זה התורה מכרזת לפניו, שתודה של ענבה עצומה. השיר הבא, אני חושב באמת שאפשר כולנו ביחד להקדיש את זה לכבוד הרב. המילים זה מאגרות חזון איש, ואומנם האיש הזוכה לידיעת התורה, הוא הולך בין אנשים ונדמה כבן אדם, אבל באמת הוא מלאך. ואומנם האיש הזוכה לידיעת התורה, הוא הולך בין אנשים ונדמה כבן אדם. ואומנם האיש הזוכה לידיעת התורה, הוא הולך בין אנשים ונדמה כבן אדם. אבל באמת הוא מלאך, אדם עם בני תמותה, וחי חיי אצילות, ומאומר וחי חיי אצילות, ומרומם על כל תהילה. אחד הנפלאות שיש בדור הזה זה הצדיק שעומד להיכנס אלינו. אני מהאנשים הראשונים בצפת כאן,
בשנת נפשי למידה לי, ולעולם לא היה ערב כזה. יש הרבה תורה, יש הרבה תלמידי חכמים, אבל חסר אחדות, אהבת ישראל. חסר כנראה רק אחד ויחיד יכול לעשות דבר כזה, הרב הגאון הצדיק. אף אחד לא יודע בגדולת נשמותינו, אנחנו כל יהודי ויהודי הנשמה עצום מאוד מאוד, אין תפיסה בגדולת הנשמות. אנחנו כולנו אחד, אנחנו כולנו אחד, באנו משורש ומקור אחד. בין ברי עולם ובין כל ישראל! אני לא מבין שאני יודע. אני לא מספר סיפורים, אני לא אוהב סיפורים סתם. אני אחראי על מילים שאני מדבר, וחזר השם יתברך. הכל אמת! אם אתם רואים עבד של השם, תלמדו ממנו. אני חשבתי שתראו יהודי זקן, לדבר בצורה כזו, כנראה שיהיה בדברים, דברים רציניים. יבקשו את המלכות של השם ויבינו שהוא צריך למלוך, אז הוא ימלוך. שיהיה להם שבעה למלכות שלו. לא נמלתי לך לדבר ולסתר. מורה, אני קומת על מולה, לא היה כזה דבר. שבמגלם ולסתר מכל פרטים ופרטי הפרטים. שישים מסכתות, שהרב בקי בכולם. כולם, עמידות, עמידות של הרב הקדוש, הענווה, שכולם רואים איך שהוא מתחבר לכולם, והתורה מתחברת אליו כמו מגנט. מורנו הרב הגאון הגדול שופע כמעיין בכל חלקי התורה, להפדיל שאליו מתכנסים מכל החוגים גדולים וקטנים, שכן אהבת ישראל תקועה בליבו באופן נפלעת מאוד, וענוותו תרבנו שאכן וירד משה אל העם. אני גם רוצה שאתה תברך אותי. אתה יכול לברך אותי? אני צריך שהרב ייתן לי ברכה. ויהיה לי את הזכות לתת לרב ברכה. יש לך את הזכות הרבה יותר גדולה משלי, כי המעלה שלך יותר גדולה. ככל שיש יותר קושי, ככה המעלה של מה שאתה עושה יותר גדולה. המלך הרבה יותר שמח מהמתנה שאתה מביא. צדיק, אתה ממש ממש צדיק. זה מתנה מאוד גדולה בשבילי ובשביל הקדוש ברוך הוא. אם הרב יגיע לבר מצווה בתצליים בירושלים, זה מאוד מאוד יכבד את הקדוש ברוך הוא וישמח אותי מאוד. אם הרב יכול לדבר כמה מילים, כמה אפשר ללמוד ולראות מהעמידות שלו רק להסתכל עליו ולראות כמה הוא מחזק וכמה הוא מרים את העיניים של כולנו לשמיים ואיך הוא משמח את עם ישראל. מי יודע אם לא בשביל עת כזאת הגיע מורנו ורבנו שנתקבץ סביבו ונלמד מאורחותיו. גאון ישראל, של כל התורה, לאורכה ולרוחבה, נהירה לו צורה מפתיעה ביותר.
זאת נשמה מיוחדת במינה שילדה לעולם. שמעתי אותו, נהנה לו שבילי דרכיה, שבילי דנרדיה. זכיתי גם להיות איתו ביחד זמן מסוים, דיברנו וראיתי את גדולתו ועוצמתו. שואל הצדיק, כתובה, בואו נכון להתארגוד להם, שומר. זויה, רושי, שפעתי לכולו. תורה, תורה, תורה. כל רז, תורה, ניס, ומדיג, ומדיסר. בקוד שלו רגע שם אחרי פעם בקוד ולכן אתה לא תמחלט עליו. אני נופל, זה כמו אבל למה, יושב, יכול לשקוט, כל הטובה יכול לשקוט, זה משהו פלא, זה משהו נשמה גדולה מאוד, משהו. רבותיי, בן אדם יודע את כל התורה כולה, כל התורה כולה, דקלם כל התורה כולה וקדוש וטוב. מה הסתיר את הלימות הזה? עכשיו לך אדם צעיר, בן 32, וגלגל את כל התורה כולה, בלי לחשוב פעמיים, בלי שום ספר, לא מרים את הראש שלו, לא גבה ליבי ולא רמו עינה, אתה רואה את זה בפשוטו, זה לא רמו. ישבו שם במקום תחת חסותו, אנשים זקנים, תלמידי חכמים, מפורסמים, מנשקים לו את הידיים, זה פלא לראות לילד כזה צעיר. וכבר לפני 20 שנה, כבר היה בן 14, כבר היה נותן שיעורי תורה, ואומר את כל השאר בעל פה. אז זה יכול להיות דבר כזה. שאלתי שם מתפרנתי, אני הבנתי באיפה זה בא. זה לא שם. לא חייתי פשוטו. עוד מעט נשמע את הגאון האדיר, אני לא יודע אם יש מילים, מספיק מילים כדי לתאר פשטות ואת הענווה ואת הצניעות לצד הידע המקיף בגיל כל כך צעיר. הרוי ישראל לא סתם הרב שהוא גאון ישראל, קודש קודשים, מגיע אלינו פה לחזק אותנו. רק הרב הענוק השליטה, זה מה שעובד בדור שלנו, שמכניס לנו אור, אור ליהודים, אור לכל עם ישראל. זה מה שאנחנו צריכים היום בדור הזה. הרב כשהוא מגיע לפה, כל מילה שלו זה קודש קודשים, זה דברות קודש. אין לשמוח ולהעריך מאוד את הזכות לקבל כזאת תורה מפוארת בתורת השם, שמלאה ברוח הקודש ולצעות אמיתיות לכל אחד שמבקש דעת. ברוך השם, יש לנו הזכות לקבל זאת מדעת נקייה, מספר התורה חי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, חוכמתו ליעד. הוא אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שחלה את חוכמתו ליעד. אמן, אמן. כמו שמור שתהיה תרגע, יש לדעת תורה אמיתית, צריך לקבל ממנו את הדעת תורה. והמדרשים, רק אשר עסקנו ולמדנו במקרה קודש, אדרן עלך הראית קדישתה. אדרן עלייך הוא תורה נביאים כתובים מדרשיהם ופעשיהם, שישה סדרי משנה, תלמוד בבלי, מסרת התנאות, שני תורה לרבים משהם, לשולחן ערוך, אדרן עלייך ובדך עלי, ואתן עלייך ובדתייך ועלן. אדרן עלך מסר ידנה וכולי שעת סדה, אדרן עלך מסר ידנה וכולי שעת, זאת נשם ינה מסר ידנה וכולי שעת, זאת נשם ינה, לא בא. תורה לבים כתובים, מדרשים ופעשיהם, שישה סדרי משנה, תלמוד בבלי, מסרת התנאות.